זמן ככה הגעתי למרכז העיר בצפת, ובדיוק הייתה את מחאת האוהלים, והכרתי חבר'ה כמוני, שהיינו נורא רעבים, והם אמרו לי שיש מקום שקוראים לו הפוך על הפוך, שאפשר להגיע לאכול ולשתות שם. באמת נכנסתי למקום, בהתחלה במטרה כלבו לקחת את האוכל ולצאת, ונתקלתי שם באיזושהי עובדת סוציאלית, נורא נלחצתי כי האמון שלי נשבר מהם, אז באתי, לקחתי את האוכל ויצאתי, וכך הגעתי יום ועוד יום, ולאט לאט הקשר ביני לבין אותה עובדת סוציאלית נוצר קרבה בינינו. פתאום מצאתי לי בית, מצאתי לי מקום תומך, מקום שלא שופט אותי, מקום שמייעץ לי ועוזר לי. אחרי שנה של כאב, של פחד, של בדידות, של תסכול, שאין לך אף אחד בעולם, אתה מרגיש בית. הם מצאו לי מקום שאני אכנס אליו, לפנימיה שלי, מקום לצב, שאני לא אצטרך ככה להתגלגל ברחובות. הכניסו אותי לפנימיה, וגם משם העיפו אותי בגלל התנהגות אלימה, שזאת הייתה דרך התבוננות והסתברותית שלי. ושוב הגעתי לרחוב, השתמשתי בכל מיני חומרים, כל מיני סמים. אחרי כמה שנים שככה בגלל השימוש בסמים פתחו לי התקפי חרדה, חזרתי לצפת להפוך, רציתי את המקום התומך, מקום שזכרתי שאמר לי לטובה, רציתי שוב עזרה ובאתי אליי בגיל 18 לבקש עזרה. נכנסתי, הייתה שם בחורה חרדית בשם ניסה שיושבת כאן לצידי. בהתחלה נורא נלחצתי, ראיתי אישה חרדית, לא רציתי, אני מתרחקת מהעולם הזה. והיא ככה ידעה איך למשוך אותי בכמה מילים ולהכניס אותי בחזרה. התחלתי לספר לה את המצב שלי. מצאתי אימא מדהימה שעשתה איתי טיפול מטורף, עזרה לי בכל מה שאני צריכה. מצאתי אוזן קשבת. שוב, מישהו שיתמוך בי ויעזור לי לצאת מהמצב הקשה שהייתי נמצאת בו. וזכיתי כמובן לסגור מעגל ולעשות שירות לאומי להפוך על הפוך במותת אלם, לתת לנערים את מה שאני קיבלתי בתור נערה. כמובן שהחלום שלי זה ללכת ללמוד עבודה סוציאלית ומשפטים ולהשמיע את קולם של אותם נשים שנמצאות במצב שאני הייתי.